אני מכין לי אורז, ואני רוצה לעשות לי בסד כל מיני תוספות. אז יש לי תירס ואפונה, וכאן אני מכין תבשיל של תפוחי אדמה וגזר וחצילים ורוטב עגבניה. קוביות של חצילים ושום. מלח. פלפל שחור, קצת קינמון, ציפורן קצת, מים. אחר כך נוסיף לזה רסק עגבניות. שתי קופסאות רסק עם חצי כפית סוכר, עם קצת סויה, עם מלח, פלפל. הורדתי את האש לאש בינונית ואני אמשיך לבשל את זה עוד איזה 10 דקות רבע שעה, רק כדי שהטעמים ככה יספגו. הירקות כבר מוכנים, גם הגזר רך, גם התפוח אדמה רכים. נכין את האורז עם הפטריות, יש לי כאן כוס אורז ששטפתי, שמן בסיר, פטריות שמפיניון רגילות, שום ובצל. אני רוצה את הבצל קצת לטגן אותו, שיקבל קצת צרוף. בגלל זה שמתי הרבה שמן. זה מתחיל לקבל כאן צבע יפה. נוסיף את הפטריות.
דקה שתיים נעדות אותם קצת. שום, אורז, שתי כוסות מים, קצת מלח, כרגיל מכסה עם מגבת, שבע דקות, עשר דקות. אופי, אני מקבל את האש, שם את זה בצד לעשר דקות. עכשיו אפשר לאכול, לא משעמם לאורז לבד. ארוחה שלי מוכנה, אורז עם פטריות, תירס ואפונה, תפשיל של תפוחי אדמה וגזר וחצילים, וסלט כרוב עם מיונז ועגבניות. סבבה, אורז לבד זה משעמם. מתאבון לי.